שלום עם ישראל היקרים, הגענו לזמן שחיכינו לו המון זמן, זמן הגאולה כפשוטו. היות מהשכינה הקדושה שעד עכשיו הייתה בכל העולם, עכשיו שכינה רק בארץ ישראל, שמירה של עם ישראל, כל העולם תהיה פחותה. אתם מבקשים, הצדיקים שעם ישראל יעלו לארץ ישראל. מורי ורבי, הרב ליבוביץ, שאמר כבר בכמה שנים לעלות, להגיד לעבודים מחוץ לארץ, יעלו לארץ ישראל. ועכשיו זה ודאי, עוד צדיקים אומרים את זה. כל אחד צריך לעשות לעצמו סימן שכל הזמן, כל הגייס, כל... אני אבקש, בוא שם, תביא את הדבר. וגם בבתי כנסיות, פותחים את האחד, עושים משיברה, אבו משיעה בדבית. בוא נחשו עולם, דבר שם שם מבקשים, תן עולה לגואל שתגלה, תגלה לנתה, מחליט, הוא כבר נמצא. תתן לו את העולה, אנחנו מבקשים, אנחנו מתפללים. אחרי כל עם ישראל, בכל מקום שהם, עם ישראל שמצאים חוץ לארץ, תראו לעלות מיד לארץ. אני מבקש שתגלה המשיח, אמן, תן לי לעשות.